השבוע בסדר חברתי. מנסים להציל את אלפי טונות המזון המושמדים בישראל. אם אני צריך למכור את זה בשקל קילו, אז אני מעדיף שהם ייקחו את זה. יום המחאה הבינלאומי נגד מקדונלדס. יש איזושהי בעיה לאכול בשר, אבל בסך הכל משתדלים לא לחשוב על זה. מעורבותם של אזרחים לקידום תחבורה ציבורית. אנשים דיברו פה על חלליות שמעבירות כל מיני אנשים בתל אביב, בסדרות. עדיין מאוד קשה בשעות מסוימות לעלות על האוטובוס כי הוא מלא. בשבוע הבא, כנס בנושא הגזענות בחברה הישראלית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ב-16 באוקטובר צוין יום המזון העולמי, יום המשמש הזדמנות להעלאת המודעות לנושאי רעב ועוני. אחד ההיבטים היותר מטרידים, אך הפחות מוכרים, הוא סוגיית אובדן המזון. מדי שנה מושמדים בישראל עשרות אלפי טונות של ירקות ופירות. ביום שישי האחרון הצטרפו כ-1,500 מתנדבים ומתנדבות לפעילות קטיף שיזם ארגון לקט ישראל להצלה של תוצרת חקלאית שתועבר למשפחות נזקקות. פתחנו 4 מוקדים ברחבי הארץ. יש לנו מוקד ברעננה, שפה אני נמצא כרגע. יש לנו מוקד נוסף ברחובות, בצמח ובנהלל, ששם אנחנו הזמנו בעצם את כל עם ישראל לבוא ולקטוף איתנו תוצרת חקלאית טריה שתגיע לנזקקים בסופו של דבר, וגם ללמוד על הנושא של הצלת מזון. אם אני צריך לקחת פועלים לקטוף, זה לא שווה את הקטיף. כי זה עובר מערכת שלמה של הוצאות, כולל הובלה, אריזה, שינוע, מיון. ניסיתי למכור קצת או מכרתי קצת, אבל אם אני צריך למכור את זה בשקל קילו, אז אני מעדיף שהם ייקחו את זה. הסיבות להשארת התוצרת על העצים מגוונות. מחוסר עניין כלכלי, דרך דרישות שמציבות רשתות השיווק לחקלאים, הנוגעות בעיקר למראה התוצרת, ועד השמדת התוצרת במכוון לשמירה על המחיר. במקביל, ישראלים רבים אינם מסוגלים לספק את צורכי המזון שלהם כתוצאה ממחסור כלכלי. סקר של הביטוח הלאומי ממאי 2012 הראה כי למעלה מ10% מהמשפחות בישראל חיות במצב של אי ביטחון תזונתי. המדינה לא נותנת כרגע פתרון לנושא של ביטחון תזונתי. ממש לא. כרגע כל הפתרון נמצא בידי עמותות. זאת אומרת, המגזר השלישי הוא שמספק את המזון לאנשים שאין להם. וזה לא צריך להיות ככה למעשה. אני חושב שבישראל ב-2013 המדינה צריכה לקחת אחריות על הדברים האלה, וביחד עם המגזר השלישי וביחד עם העסקים בארץ צריך למצוא לזה את הפתרון. כאמור, 16 באוקטובר הוא יום המזון העולמי של האום. אבל שלא במקרה הוא גם יום המחאה הבינלאומי נגד מקדונלדס. המחאה נגד מקדונלדס התחילה ממש בקטן. בשנות ה-80 פרסמו פעילים את העלון הזה, ובו תיארו את פעילות הרשת נגד בעלי חיים ופגיעתה בסביבה. מקדונלדס הגיבה בתביעת דיבה, והמשפט התגלגל שנים ואף הוגדר כאסון יחסי הציבור היקר ביותר לחברה רב-לאומית. המשפט עלה למקדונלדס למעלה מ10 מיליון לירות סטרלינג. ביום רביעי האחרון יצאו גם בישראל פעילות ופעילים כדי להזכיר לנו את יום המחאה. ביום הזה בעצם מוחים נגד מקדונלדס, שהוא איזשהו סמל לתאגיד מאוד מאוד אכזרי, קפיטליסטי, פוגעני כלפי העובדים שלו, פוגעני כלפי הסביבה, פוגעני כלפי הבריאות של הצייחנים, משתמש בטקטיקות פרסום שמנצלות ילדים. המיצג הזה לוקח 2 מהדיכויים האלה בעצם, שאנחנו רואים את רונלד מקדונלדס, שהוא הסמל של מקדונלדס, איכשהו מצד אחד מנסה למכור מוצר שהוא מאוד כיפי ונחמד ומדדה לילדים, בזמן שהוא מאוד מאוד עקני כלפי עובדים, ואפשר לראות על זה אינפורמציה בכל מקום, עובדים שהם בני נוער, המון פעמים קשה להם להתאגד, כמה ילדים הסתכלו על זה, ואז אמרו פתאום, רגע, זה בעצם נגד הרצח, וזו המילה שהילדים השתמשו בה. על אף המחאה, ולמרות שמקדונלדס ידועה בקרב הציבור כרשת פוגנית בתחום הבריאות ובעלי החיים, רבים עדיין צורכים מקדונלדס. יש איזושהי בעיה לאכול בשר, במיוחד אם אתה רואה את כל האמת שמאחורי הקלעים לגבי כל הדרך שזה עובר עד שזה מגיע להמבורגר. בסך הכל משתדלים לא לחשוב על זה, ובוא נודה באמת, כאילו, זה יכול להיות מגיע מחולשה. תהינו איך מנהלים עסק מסגשג כאשר עובצת עליו עננה כזו. פנינו למקדונלדס בישראל עם מספר שאלות ביחס להעסקת נוער ולשיווק האגרסיבי לילדים. תגובתם לא איחרה לבוא, והיא, תודה על הפנייה, אנחנו לא מגיבים. ולנושא אחר.
בשנים האחרונות החל נושא התחבורה הציבורית בישראל לקבל יותר תשומת לב בסדר היום הציבורי. נראה שמעורבותם הגוברת של אזרחים תרמה לשיפור התחבורה הציבורית. בשבוע שעבר ארגנה עמותת תחבורה היום ומחר כנס שמטרתו לקדם מדיניות תחבורה ציבורית בישראל. הכנס יועד בעיקר לאנשי מקצוע, אך אחד המושבים הוקדש לתפקיד שממלא את החברה האזרחית. יוזמות מקומיות שמובילות לשינוי ממש בימים אלה, קיימת קבוצת פעילים מדהימה בכפר קרה שאנחנו מסייעים להם מבחינה מקצועית, והם רוצים תחבורה ציבורית פנימית בתוך הכפר שמונה כ-20 אלף תושבים. עד היום אין להם בכלל תחבורה ציבורית פנימית, ולאור הפעילות של הקבוצה ולאור ההתערבות שלנו גם, משרד התחבורה אישר הוספה של קו פנימי וגם פועלים להקמת תחנות האוטובוס. בעצם מאז המחאה החברתית אפשר לראות ממש שינוי דרמטי במעורבות של הציבור בנושא התחבורה הציבורית. אנשים מקשרים את התחבורה והבעיות של התחבורה ליוקר המחיה, וגם הייתה להם התנסות חיובית ביציאה לרחוב, ואנחנו פשוט רואים הרבה יותר נכונות והרבה יותר מודעות לזה. אנחנו זיהינו דרך המתנדבים שלנו ודרך בדיקה מקיפה שעשינו בשטח, בעיה מאוד מאוד חמורה בקווים, בעיקר בקווים העירוניים, בתוך שדרות. היינו פה בכנס, אנשים דיברו פה על חלליות שמעבירות כל מיני אנשים בתל אביב, בשדרות. עדיין מאוד קשה בשעות מסוימות לעלות על האוטובוס כי הוא מלא, הוא לא עוצר. המסלול עצמו הוא מאוד מאוד ארוך. אנחנו מדברים על ארגונים מסודרים, בעלי אג'נדות, בעלי מטרות. מצד שני יש משרדי ממשלה, יש את הרגולטור, מה שנקרא בשפה המקצועית, שמייצר את התהליכים, מייצר את המנגנונים. אני מציע להרים כנס, להזמין את הארגונים ולדון בעקרונות שיתוף פעולה, ולייצר איזשהו מתווה עתידי שיכיל בתוכו את אותם מרכיבים שהם רואים לנכון שצריכים להתקיים, במקביל לכל המדיניות והתהליכים שמשרד התחבורה מתכנן לעתיד. אנחנו נענה להצעה, יש לנו הרבה מאוד רעיונות. לדעתנו, כמו בתחומי התכנון, צריך להיות נציג קבוע בוועדות שעוסקות בתחבורה, מטעם הציבור. צריכים להיות תהליכים של שיתוף ברמה המקומית וגם נציגים רשמיים בוועדות. שיתוף פעולה בין החברה האזרחית והמדינה הוא כיוון חיובי. עם זאת, האפקטיביות שלו קרוב לוודאי תימדד בשיפור התשתיות ורמת השירות, ובמקביל בשינוי הרגלים בחברה עם הגברת השימוש בתחבורה ציבורית על חשבון המכוניות הפרטיות. בשבוע הבא יתקיים כנס בנושא גזענות בחברה הישראלית במטרה לבנות כוח משותף למאבק בתופעה זו. חלקו הראשון של הכנס יציג את הפנים השונות של תופעת הגזענות בישראל. בחלקו השני יתקיימו דיונים בשולחנות עגולים לגבי אסטרטגיות למיגור הגזענות. בחלקו האחרון תוצג ההצגה פרח השם יפה, כולל דיון עם השחקניות. יום שלישי בבוקר, 29 באוקטובר, בתיאטרון הערבי עברי ביפו. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.